אז עכשיו אחרי שאני משוחרר, אז אני יכול באמת להיות פתוח איתכם, אחרי התרגיל הזה של השחרור. שמי אלי שרון, ואני עוסק בליווי רוחני, הכשרה של, יש לנו תוכנית להכשרת מלווים רוחניים. אני אקצר את כל ההקדמות, אתם רואים את מה שאתם רואים. מה שאני רוצה היום להציג בפניכם זה סוף. כמו שנאמר במקורותינו. אוקיי, אז זאת המצגת. ומה שאני רוצה להציג לפניכם זה לא מחקר שאני עשיתי, לכן אני לא אדבר על המתודולוגיות של המחקר, אלא אני אציג מסקנות ממחקר שנעשה בג'ונס הופקינס, על ידי צוות רב מקצועי שכלל רופא, אחות, עובדת סוציאלית, ומלווה רוחנית מדהימה שהכרתי אותה לפני שנתיים, והיא בכנס בארצות הברית, והיא סיפרה לי על קיומו של המחקר הזה, והתוצאות של המחקר התפרסמו בעיתונות המקצועית. אז תקציר ההרצאה, אנחנו מכירים את זה כרופאים, כאחיות, כמטפלים, בכל מיני מרחבים של הטיפול. זה על פער שנוצר בין המטפל ובין המטופל, כאשר המטפל בא עם מתודולוגיה, עם עולם מקצועי, מול אדם שאומר לו, תשמע, אני אהיה פה נס, הבן אדם גוסס, אבל המשפחה מאמינה בנס, וכן הלאה, ונוצרת בעיה בתקשורת רופא מטופל, שתכף אנחנו נדע ממש על קצה המזלג, מהם הקשיים שם בתקשורת, ואיך אנחנו יכולים לגייס תקשורת יותר נכונה לטובת הטיפול הרפואי, גם אם הוא רק טיפול פליאטיבי, גם אם הוא רק טיפול תומך בשלבים היותר מתקדמים של המחלה. מרבית המטפלים לא עוברים הכשרות ספציפיות לעניין הזה, איך להתייחס לקושי שנוצר בתוך האינטראקציה הזאת. כולנו באים ממקום של כבוד והערכה ורוצים לתת למטופלים שלנו את הכי טוב שאנחנו יכולים מצד אחד, ומצד שני אנחנו גם רוצים להציג להם את העובדות, לפעמים הקשות מאוד, המורכבות שקשורות במצב האמיתי של החולה. ואז מתחילים להיכנס השיקולים, מה אנחנו כן אומרים ומה אנחנו לא אומרים. האם, כמו שאמרו לי, כשאבא שלי חלה בסרטן, אז אמרו לי, אל תגיד לו שהוא חולה סרטן, כי עצם העובדה שאתה תגיד לו, זה מה שיהרוג אותו. הפחד, החרדה וכן הלאה. אז הרופא או המטפל נמצא באיזשהו מקום של איך אנחנו מייצרים כאן תקשורת אמיתית, תקשורת ישירה, תקשורת כנה, שבה אני יכול להגיד את האמת, המדעית, הרפואית, ואיך אני מתחשב ברגשותיו. אז המודל שפותח כתוצאה מהמחקר הזה, כמו שאמרתי, בג'ונס הופקינס, ואנחנו נרוץ קדימה. אנחנו ניקח תיאור מקרה מאוד מאוד פשוט, פשוט, לא עלינו, אבל זה המקרה, חולה בגיל של אמצע החיים, מדובר על חולה בסביבות גיל 45, בשלבים מתקדמים ביותר של גידול סרטני חוזר. זה אשפוז חמישי או שישי שלו, מונשם, והוא כבר בתהליכים של סוף החיים, לפי ההגדרות הרפואיות הקלאסיות, שלא ניכנס כרגע אליהם, אתם ודאי מכירים אותם. למרות טיפול תרופתי מרגיע, הוא כבר בשלבים של הטיפול הפליאטיבי, כבר לא נותנים לו ממש ממש טיפול מרפא. יש תופעות קשות של seizures והטיפול. באופן ברור, הרופא מגיע למסקנה שהטיפול התרופתי כבר איננו יעיל. הוא עבר ניתוח להסרת הרקמות של המיטות, של פיצי הלחץ, יש לו הרעלת דם, וכמו שאמרנו, לא מגיע לטיפול התרופתי. וכאן נכנס גורם נוסף לתוך
המערכת הטיפולית זה המשפחה. פתאום הרופא עומד, או הרופא, האחות, העובדת הסוציאלית, כל הצוות עומד מול משפחה שבאה ואומרת, אנחנו רוצים המשך טיפול רפואי, אנחנו לא מוכנים להרים ידיים, אנחנו רוצים שתמשיכו לעשות עוד טיפולים. זה יכול לבוא מכל מיני מקומות, עוד מעט ניגע בזה. המשפחה דורשת המשך טיפול רפואי מלא, וכשהרופא העלה בפניהם, סליחה, האחות, העלתה בפניהם את האפשרות שאולי נכון יותר לאיש, לחולה, להיות בהוספיס, שם הוא יטופל בדרך מתאימה יותר, לא היו מוכנים לשקול אפילו את הדבר, ושלושה משפטים חוזרים. אנחנו אנשים חיוביים, אנחנו רואים את העולם חיובי, אנחנו רואים את המצב חיובי, אנחנו אנשים חיוביים, אנחנו לא מסתכלים על הצד השלילי, על חצי הכוס הריקה, כל הביטויים שאנחנו מכירים, אנחנו מאמינים בניסים, אנחנו אנשים שמאמינים בניסים, כמו שבן גוריון אמר, שמי שלא מאמין בניסים, אז הוא פשוט לא ריאלי. ואנחנו מקווים בנס, והתוספת המיוחדת, זה גם מה שיקרה פה. אנחנו חיים בתודעה שהדבר הזה יכול לקרות, הוא יקרה לנו. איך הוא יקרה לנו? הוא יכול לקרות לנו על ידי תפילה, ניתן צדקה, כל אחד בעולם האמונות שלו. אני בכוונה לא הבאתי את הסיבות שהמשפחה הספציפית הזאת הביאה, אבל אנחנו מכירים את זה. אנשים מאמינים בכוחה של תפילה, בכוחה של צדקה, בכוחם של מעשים טובים. וואו, כבר רק שתי דקות, מה קיצרתם לי את הזמן? הבנתי. לא? אוקיי. אז בשורות קשות, כשאתה עומד על הפודיום אתה לא מרגיש את הזמן. אוקיי. בשורות קשות זה חלק מהעבודה שלנו. הספרות מעידה ש... תקראו, אני פשוט חבל, אני רוצה לרוץ להמשך. אחת השיחות המאתגרות ביותר עבור הצוות זה, אנחנו מפסיקים את הטיפול הקורטיבי ואנחנו עוברים לפליאטיבי. שיחה מאוד מורכבת, במיוחד כאשר המשפחה מתנגדת. ואל תשכחו, לרופא יש לוז לחצני, לוחץ, מעיק, הוא צריך לרוץ, יש לו מקרים, יש לו טיפולים, יש לו טלפונים, יש לו אנשים שמחכים, האחיות צריכות לקבל הנחיות, הוא צריך למלא את התיק וכן הלאה, הלוז לוחץ, והוא לא יכול לקיים את השיחה הזאת כמו שצריך. אנחנו גם צריכים לזכור את המצב הרגשי של הצד השני של השיחה. זה אנשים לא תמיד פנויים, לא תמיד יכולים לשמוע את הדברים, הם דברים קשים. אנחנו נדלג על הנתונים מהמחקר. המחקר מעלה דברים מאוד מאוד קשים על ג'ונס הופקינס, זה מה שהם כותבים במחקר שלהם. על ג'ונס הופקינס זה מעלה נתונים קשים על כמה הרופאים באמת אומרים לחולים את המצב שלהם. 33 ימים לפני המוות הם מתחילים לקיים את השיחות הללו. אני רץ מהר קדימה. יש בישראל ששבוע לפני אוקיי. אני רוצה רק להציג את המודל שהם העלו, ובזה אנחנו נסיים. אני, תרשו לי, בטח אני אחרוג איזה כמה שניות. המודל שהם פיתחו הוא בעצם מודל שאולי יש לנו אותו באופן טבעי, לחלק מאיתנו. אבל כשזה מסתדר לך עם איזשהו מודל שהוא נקרא אמן, A-M-E-N, המודל הזה מסדר לנו את הראש ומאפשר להגיע אל החולה במקום שבו, במקום שהשיחה תהיה קונפליקטואלית, אתה מאמין בנס, אבל אני אומר לך שהסטטיסטיקה היא שבעוד שבועיים אתה לא אמור להיות פה, איך אנחנו מבשרים? אז affirm the patient's belief, כלומר, כשחולה אומר לי, אני מלא תקווה, אני חי בתודעה שיהיה נס, אז במקום להגיד לו, ניסים לא קורים פה, או משהו בסגנון הזה, אבל הסטטיסטיקה הרפואית היא כזאת, אתה לא ריאליסט, אדוני, במקום זה, גם אני מלא תקווה. גם אני מלא תקווה, גם אני... אבל עדיין, אני הרופא, ואני צריך לטפל בך בדרכים המוכרות. Meet the patients or family member where they are. לקחת את עצמנו למקום של המטופל או של המשפחה. דוגמה,
אנחנו מתפללים, או אנחנו מקווים, אני מצטרף אליכם בתפילה. אני מצטרף לתפילה שלכם, אוקיי? גם אני מתפלל לנס שיקרה. Educate from your role as a medical provider. כן, תנצל את ההזדמנות לתת להם עוד איזושהי פיסת מידע. למרות שאני מצטרף אליכם בתקוות או בתפילות או בכל מה שיש, I want to speak to you about some medical issues. אני רוצה להעלות בפניך את הנושאים הרפואיים שלטעמי צריכים להיות בתוך העולם הפנימי שלך, והכי חשוב, זה נטיעת התחושה, אני איתך, אנחנו איתך, אנחנו לא נוטשים אותך. לא משנה מה יקרה, לא משנה מה המשך התהליך, אנחנו הולכים איתך בכל צעד, בכל מקום, לאורך כל הדרך. בדרך הזאת הם מציעים לנו את ה... כמובן, אין לנו זמן, ומרוץ לדבר הזה, אני אגיד לכם תודה רבה. אם אתם רוצים לשאול שאלות, אז אני לא אגזול את הזמן של המרצה הבא. אני אשמח בהפסקה לדבר עם מי שמעוניין.